והיא בימי אחשוורוש. הוא אחשוורוש המולך להודו ועד כוש, 27 מדינה. בימים ההם, כשבט המלך אחשוורוש וכיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדי הפרטמי ושרי המדינות לפניו, בהראותו את עושר כבוד מלכותו, ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום. ובמלות הימים האלה, עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה לנגדם הקטן משתה שבעת ימים, חצר גדיין ביתן המלך, חור כרפס ותכלת וכו'. ושם כתוב בחז"ל שהטמבל הזה, שקראו לו אחשוורוש, האח בראש הזה, האדם הזה שכל מי שהיה שומע את השם שלו היה חש בראשו מרוב פחד. אחשוורוש, משוגע לגמרי הוא היה. והאיש הזה, רבותיי, גאוותן גדול, ומנסה להראות כמה הוא חשוב וכמה הוא גדול, בהראותו את עושר כבוד מלכותו. הוא חייב להראות לכולם כמה הוא גדול, כי אם לא, אז מה אתה שווה? מה הרעיון של בן אדם היום להיות גדול? אם לא רואים אותו, הוא לא נחשב. אם אתה לא מפורסם, מה אתה שווה? אם יש לך הון ואף אחד לא יודע עליך, מה אתה שווה? הכל תחרותיות. אחשוורוש רוצה להראות מיהו ומהו. והטמבל הזה הולך ומוציא את כלי בית המקדש, לא פחות ולא יותר, ועושה איתם משתה. הוא לא מצא עם מי לשחק, רק עם הקדוש ברוך הוא. אתם מבינים מה הולך כאן, והבן אדם הזה שותה יין יותר מהגובה שלו. ואחרי שהוא שותה יין יותר מהגובה שלו, הוא מתחיל לעשות כמובן שטויות. ואז מה הגוי יודע לעשות כשהוא שותה יין? מה המוח שלהם? המוח שלהם זה נשים, זה המוח שלהם. עריות, מה הם יודעים לעשות? אז התחילו להתווכח ביניהם. מי הנשים היפות ביותר? אם זה מדיות ממדי או הפרסיות? כל אחד אומר, אלה יפות ואלה יפות. ואז אומר אחשוורוש, חכו, אני אראה לכם מי זו אשתי, ואני אראה לכם מי שווה. ואז הוא מצווה אותה להגיע לפניו, ערומה כביום היוולדה. אתם קולטים מלך מטומטם, אשתו, מלכה, ככה להציג אותה לפני כולם, כאילו טקט, דפקט, מה הולך? אבל אין שכל. שתו יין, דפק המוח, אז עושים שטויות. אז זה מה שהוא עושה. אבל למה הקדוש ברוך הוא עשה לטיפשה הזאת, לאישה המרשעה הזאת שקוראים לה ושתי, למה הוא עשה לה את זה? חז"ל אומרים שפשתי הייתה מעבידה את בנות ישראל, מפשיטה אותם ערומות ומעבידה אותם בשבת. נותנת להם לעבוד כשהם ערומות, זאת אומרת לבזות אותם ונותנת להם לעבוד דווקא ביום שבת. אמר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, מה שאת עשית, כאשר עשה כן יעשה לו, מידה כנגד מידה לא בטלה. את ביקשת להציג אותם ערומות, יציגו אותך ערומה. את עשית את זה ביום שבת, מה שיעשה לך זה יעשה ביום שבת. ביום השביעי כתוב לב המלך ביין, שבת. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהרבה אנשים מנצלים את המעמד שלהם כאילו אין מחר, כאילו אין מישהו שמסתכל ומשגיח, מתבונן למעשים שלהם, וחושבים שכאילו הם אדונים על העולם. נכון קיבלת מעמד, אבל תזכור שיש מישהו מעליך. דע לפני מי אתה עומד, דע מה למעלה ממך, עין רואה ואוזן שומעת, כל מעשיך בספר נכתבים. יש אנשים מקבלים מעמד, מאבדים את השכל שלהם. ועוד לפני יומיים היה איזה מוכר בחנות ירקות, עד לפני יומיים היה איזה גנן, לא יודע מה, לא שאני חס ושלום מזלזל באיזשהו מקצוע, אבל היה עובד עבודת כפיים. אבל עבד כי ימלוך, פתאום נתנו לו איזה משרה בעירייה, או משרה, אני יודע, באיזה משרד ממשרדי הממשלה, פתאום אתה לא יכול לדבר איתו. מה קרה, בן אדם? מה, השתנית? למה, בגלל שאני אומר לך איזה מינוי, אז נהיית מישהו אחר? אתה אותו בן אדם. אתה עדיין בשר ודם. יש בתוכך בשר ודם. ואתה הולך להיות, היית אפר באת, ואתה תחזור לאפר, חמוד שלי. מתים בסוף. מה, היום אתה דורך על הקרקע, יום אחר היא דורכת עליך. מה אתה עושה רעש? מה הגאווה שיש לאדם? מה השטות הזאת שקוראים לה גאווה? איפה אחשוורוש היום, תגידו לי?
איפה הוא, איפה סנחריב, איפה נבוכד נצר, איפה המן, איפה כל הקליברים, אתם יודעים, היו נשים עריות בהיסטוריה, עריות, חיות רעות, מפלצות, אנשים שלא יודעים פחד מהו, אין אצלם את המושג זיק של פחד בעיניים, הם יכולים לעמוד במצבים הכי קשים וזה לא מזיז להם. ואיפה הם? לא נשאר להם שום דבר. לא נשאר מהם כלום. אז על מה האדם מתגאה? כשהמן ניגש לפרעה, גם המן חמור קופץ בראש, אותו דבר. המן מרגיש את עצמו אלוה. חז"ל אומרים שהוא עשה עצמו אלוה. המן מרגיש את עצמו אלוה. המן רוצה שכולם ישתחוו לו. המן רוצה להרגיש מרומם מעל כולם, ושימו לב, ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים, ושתי, הוא קרא לה לבוא והיא לא באה. מה היא אומרת לו? אתה קורא לי? למה מי אתה בכלל? אתה היית שומר הסוסים של אבא שלי. היא באה מבית מלכות, הוא לא, אחשוורוש. והלך ונהיה המלך. אומרת לו, אתה מולך בזכותי ואתה בא עליי בדאווי? אתה היית שומר סוסים של אבא שלי. אמרה לו, תראה, אבא שלי היה שותה חביות של יין ולא היה משתגע. אתה שתית איזה חצי חבית ונדפק לך המוח? הוא שמע את זה, הוא השתגע. עכשיו הוא מתחיל לשאול, מה עושים? והיום אין לך המלך החכמים יודעי העיתים. מה לעשות? מה עושים בבשתי שלא בעשתה את מה שהמלך אמר? מי זה חכמים יודעי העיתים? חכמי ישראל יודעי העיתים שיודעים לעבר את החודשים. יודעים את כל מהלך הכוכבים והמזלות. תמיד, מי מתייעצים ראשונים? כל העולם תמיד. היועצים של נבוכדנצר היו חנניה, מישאל ועזריה. תמיד היועצים זה היועצים יהודיים. תמיד שאלה ראשונה שאלו את חכמי ישראל. אלכסנדרוס מוקדון שואל שאלה, תמיד זה חכמי ישראל. כל מלך שחשיב את עצמו למה שהוא ידע, עצה נכונה מקבלים מחכמי ישראל. תלמידי חכמים. לא כמו המשוגעים היום שצוחקים על חכמי ישראל. גויים ידעו מה זה רב. מלכי גויים, אנשים אמיתי, חזקים, עריצים, הבינו מה זה חוכמת חכמי התורה. והיום צוחקים. אתה מסתכל על ההיסטוריה, אתה אומר, ריבונו של עולם, איך פעם גוי ידע מה זה תורת ישראל? כמה הערכה הייתה לו את דת ישראל? אני סיפרתי לכם, אני אספר את זה בשנית, זה מתאים לנו לעכשיו, אני חייב לספר את זה כדי באמת לסדר את העניין. הגמרא מספרת מסכת עבודה זרה, שהיה מלך אחד, שהוא ישב בישיבה עם כל הקבינט שלו, והוא אומר להם, תגידו לי, מי שיש לו מכה ברגלו יניחנה, וימות, או יחתכן אבי יחיה. זאת אומרת, גדל לו איזה פרונקל, מה לעשות? לחתוך אותו ויחיה, או שישאיר אותו ויקבל זיהום וימות. אמרו לו, יחתכן אבי יחיה. זה היה קצת יותר עמוק ממה שאנחנו מבינים. אומר רשי, מה הוא שואל אותם? אומר להם, תשמעו, יש לי פה מישהו עומד לי כמו קוץ מול העיניים, זה היהודים. זה כמו מכה ברגל. לחתוך אותם, אז אני אהיה רגוע, או להשאיר אותם. אמרו לו, תחתוך. היה לו שר אחד שקראו לו קטיע בר שלום. אומר לו קטיע בר שלום למלך, אדוני המלך, שתי שאלות לי אליך. א', איך אתה יכול להחריב את היהודים, להכחיד אותם מן העולם? הרי כתוב, כי כארבע ארוחות, תשמעו, גוי יודע פסוקים. והוא נותן למלך דרשה מפסוק, והמלך מקבל את מה שהוא אומר, תקשיבו טוב. כתוב בפסוק, כי כארבע ארוחות פרסתי אתכם, אמר אדוני. לא כתוב בארבע ארוחות, פרסתי אתכם, שהשם פרס את עם ישראל, פרס אותם בעולם בארבע ארוחות, כארבע ארוחות. אתם כמו ארבע ארוחות. כשם שאי אפשר, תראה, גוי עושה דרשה. כשם שאי אפשר לעולם בלא ארבע ארוחות, צפון, דרום, מזרח, מערב, יש דבר כזה, עולם בלי זה? לא. כך אי אפשר לעולם בלא ישראל. אז איך אתה יכול להקריד אותם? בית. יש לי עוד שאלה אליך. הרי היום את המלך שמולך, נגיד, על 20 מדינות. ואם אתה תהרוג את היהודים, אתה תמלוך רק על 19. אז יקראו לך מלך קטוע, מלכה קטיע, מלך קטוע. רבותיי, המלך שומע דרשה של פסוק, ולא אומר לו, מה אתה נהיית לידוס, מה אתה טמבל? מה אתה מביא לי פסוקים? תראו לעצמכם, אחר היום יבוא בכנסת, תגיד להם, חבר'ה, חייבים לעשות כך וכך, כי יש פסוק. אל תגיד פה פסוקים! אתם מכירים את כל המשוגעים? פעם מישהו בכנסת אמר, בעזרת השם צעקו עליו. איך אתה אומר בעזרת השם? אז מי? בעזרת המוח שלך? בעזרת מי? אנשים מטורפים! רבותיי, גוי שומע את הטיעון הזה, מה הוא אומר? תקשיבו מה עונה לו המלך. אתה צודק, ניצחת אותי, אבל תקשיבו טוב מה זה גוי, מטומטם,
מה? הוא אומר לו, אבל יש לנו כללים. מה הכללים? מי שמנצח את המלך, הורגים אותו. שמעתם? זאת אומרת, אם אני אמרתי משהו נכון, בסדר, אתה צודק, אבל תמות. זה משהו קורה גם היום במדינה. אתה אומר משהו נכון, אבל אתה תמות. אסור לדבר. דמוקרטיה, דמוכרטה, בלבולי מוח, עד שזה מגיע למשהו נגד השמאלנים. לשמאלנים יש דמוקרטיה, ולשניים יש דמוכרטה. כל אחד אומר מה שהוא רוצה. אמר לו, תדע לך, זה נכון מה שאמרת, אבל כל מן דנצח למלכה שדינן ללקמוניה חלילה. עברית, תדע לך, אתה צודק, אבל מי שמנצח את המלך, משליחים אותו לקמוניה חלילה. מה זה קמוניה חלילה? שתי פירושים, או שזה בית מלא עפר, נמצא בפנים עד שמת מרעב, או קמוניה חלילה זה כבשן האש. שורפים אותו. אמר לו, אדוני המלך עליי, הוא מוכן למות בשביל היהודים. לקחו אותו, להשליך אותו לאותו קמוניה חלילה, בדרך שהם הולכים, גויה, שימו לב, גויים מבינים עניין. תראו מה זה דורות היה שם. גויה אחת מטרונה, זו אישה חשובה, צועקת לו. קטיעה, קטיעה! קטיעה, קטיעה! ויילה לאי ספינתא דאזלה בלא מכסה. מה זה המילים האלה? קטיעה, קטיעה, אוי לו לאותה ספינה שנוסעת, שטה על פני הים, והולכת למחוז חפצה שלא שילמה את המכס. למה? יחזירו אותה חזרה. מה היא אומרת לו מרשי? אוי לה לאותה ספינה, אומרת לו, אתה אמנם הולך למות בשביל עם ישראל, ואתה חושב שיהיה לך גן עדן? אתה טועה? יש לנו כלל שאברהם אבינו יושב בפתח גן עדן, ולא נותן להיכנס למי שאינו מעול. אתה לא מעול. זה מה שהיא אומרת לו. תראו, הוא מבין את הרמז. איזה חוכמה יש להם? היא לא אמרה לו, תעשה ברית מילה. אוי לה לאותה ספינה, יושר הבין. אתם יודעים מה הוא עשה? אומרת הגמרא, נפל הרש עורלתה, ואמר לה, שילמתי את המכס. עם השיניים, אומרת הגמרא, הוא התכופף, עשה לעצמו ברית מילה ואמר לי, שילמתי את המכס, הכל בסדר. זרקו אותו לכבשן האש ויצא בת קול ואמרה, קטיע בר שלום, מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. רבותיי, אני רוצה להראות לכם מה קורה כאן. תראו, גויים כמה העריכו דעה של תורה. כמה הם הבינו מה זה חכמי ישראל. אבל חכמי ישראל הם מדי חכמים בשביל לענות למלך תשובה כזאת. מה יגידו לי, ושתי לא באה, לא משנה. ואחרי זה יחס עליהם, מה אתם זלזלים בי? מה יגידו לו, תהרוג אותה? אמרו, מחר יתפקח מי אינו, יצא מהיין, יגיד בגללכם, הרגתי, תשתי, נראה לכם מה זה. אמרו לו, אדוני המלך, מחילה, תראו מה זה חכמה של חכמי ישראל. הם רואים את מרחוק. אמרו לו, אנחנו מזמן שנחרב הבית, אין לנו סנהדרין, אנחנו לא דנים דיני נפשות. לכן אנחנו לא יכולים לענות לך, בבקשה, תשאל את השרים שלך. המלך שמע, אמר, טוב, קובל עליי. מי עכשיו? רבותיי שתבינו, אותו זמן המן נמצא הכי נמוך בהיררכיה. ויומר ממוכן אחד מן הסריסים. זה הממוכן זה המן שמוכן לפורענות, שזה קוראים לו ממוכן. לא על המלך לבדו, הביתה ושתי המלכה. המראה אומרת, מה הוא קפץ ראשון? אתה נמוך. חמור קופץ בראש. זה חמור. הוא מרגיש שהוא גדול, שהוא חשוב. ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני? שימו לב רבותיי, כל המגילה טסה על קטע של אנשים שעפים על עצמם. של בני אדם שמאבדים את השכל שלהם בגלל טיפת כבוד, טיפת הערכה קיבלו, מאבדים את השכל. איפה יוסף הצדיק הפרע עליו? המלך מרומם אותו! המלך נותן לו! אתה צפנת פענח! אל תבלבל את המוח, קוראים לי יוסף, לא קוראים לו צפנת ולא פענח. לא תמצאו את השם הזה בכל התורה כולה אף פעם. אין נבון וחכם כמוך על פיך אישה, על פיך אישה כל עמי, אתה, הכל עליך. יוסף התגאה, יוסף עשה כאלה דברים, עשה נקמות, מה עשה? תראה מה זה הבדל. זה להבדיל מיליארדי הבדלות. קצת מקבל כוח, קצת המלך אומר אתה צודק, הלך והרג את ושתי על פיו של הטמבל הזה. אבל אחרי שהוא התעשת מעינו, חזן אומרים שהוא היה בצער. אומר, איך הרגתי את ושתי? איך הרגתי את ושתי? נשארתי לבד, הייתה לי אישה טובה, משוגע, מה עשיתי? מה עשיתי? איי, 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 רבותיי, וסיפור המגילה מתגלגל. קוראים למגילה מגילת אסתר. מגילה אסתר. למה קראו למגילת אסתר? שיש עניין גם לגלות בתוך האסתר מי מתחבא. כתוב, ואין אתה אל מסתתר. קדוש ברוך הוא מסתתר. יש אסתר פנים. אסתר מן התורה מנין, אומרת הגמרא,
היה, ואסתר אסתיר את פניי מהם ביום ההוא, אני אסתיר את הפנים שלי. אבל רבותיי, ילד שמשחק מחבוי עם אבא שלו, גם אם הוא לא רואה את אבא שלו, הוא יודע שאבא פה. ככה אומר רבי מאיר בריא משלן עליו שלו. רוצה להגן על כל ישראל. הוא אומר, גם אם אני לא רואה את אבא שלי, אני יודע שאבא פה, הוא רק מתחבא. אז זה רק למצוא אותו. אבא פה. ילד טיפש, חושב שאבא איננו. מה אתה בוחה? אבא שלך פה, אבא. הוא רק מתחבא. מי שיש לו אמונה, יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. אין עוד מלבדו, ולית אתר פנוי מיני, אומר הזוהר. אין מקום פנוי מהקדוש ברוך הוא. כל מקום שאתה לא תהיה הוא שמה. אם ישק שמיים שמעת, צי השאול הנקה. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. לא משנה איפה אתה, הוא איתך. כי תלך ומוש לא תקווה, כי איתך אני נאום השם. אני איתך. איפה שלא תלך, אני נמצא. לכן צריכים לדעת, רבותיי, יסוד גדול, יסוד גדול לחיים. היסוד הזה צריך ללוות אותנו תמיד. נכון שהשם מסתתר. הוא מסתיר את פניו, אנחנו בדור כזה. אבל הוא לא שהוא איננו חלילה, הוא נמצא. נורא בצרות נמצא. הוא נמצא. איפה? תראה מה הולך, יש קורונה, אנשים נפטרים, אנשים חולים. אתה צודק, בן אדם. בוא נראה אותך עומד במשימה, במטלות שלך. בוא נראה אותך אם אתה קרוב לקדוש ברוך הוא ואתה מאמין בו, שאתה מאמין במקרה. איי, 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 אשר קרחה בדרך, זה עמלק. מה זה קרחה? מקרה, מקרה. בואי נה, בפוקס פגשתי אותו, ווואלה, שיחק לי קלף. ואיזה צירוף מקרים, אח שלי, מילים בר מינן, איזה מילים של כפירה. השם כיוון שתיפגש איתו. ויספר מרדכי לאסתר את כל אשר קראו. אמר לך, אז מה זה קראו? אמר לה, בן בנו של קראו הגיע. מי זה בן בנו של קראו? זה אמן בן בנו של קראו של עמלק. אצלו קראו הכל מקרה. אנחנו חיים במקרים? יש דבר כזה מקרה? מקרה אותיות השם רקם או רק מהשם? יש דבר כזה מקרה? הקדוש ברוך הוא השתבח שמו בתהילת ומנהל את העולם. שום דבר לא קורה במקרה. הקורונה לא הגיעה במקרה. המצב שאנחנו עושים עכשיו הוא לא במקרה. השם נתן לנו כפה מצלצלת. זה מישהו אמר לי, אני לא זכרתי את זה. הוא אומר לי, הרב, אתה לא שמת לב מה אמרת. אמר לי, מה אמרתי? הוא אומר לי, השמיע לי את זה, עשו מזה כזה. איך קוראים לזה? עשו מזה, שמשמיעים אותי עם מנגינה, לא יודע איך קוראים לזה. רמיקס, פמיקס, לא יודע, רמי, שיחקתי רמי מזמן, אני לא יודע. אבל עשו מזה כזה, ומשמיעים. לא משמיעים, דיברתי שם על שבת. וכעסתי על מה שקרה בשבת עם כל הבלגן שהיה אז עם האוטובוסים. אמרתי, מה אנשים רוצים פה? שהקדוש ברוך הוא יסגור את העולם, יזרוק את המפתחות לים? וזה מה שקרה. הוא פשוט, כן, אני לא זוכר. הוא פשוט עשה את זה. אני מקווה שזה לא בגללי. אבל הוא פשוט סגר את העולם וזרק את המפתחות לים. אבל תראה, העולם נעצר מלכת. זה לא אותו חיים, זה לא אותו מערכת, זה לא אותו דבר, זה מסכות ורעשנים, זה בלבולי מוח, זה פורים כל השנה. אני אמרתי, השנה, אני אהפוך הוא צריך להוריד את המסכות. צריך השנה, בעזרת השם, ששמע זו, נוריד את המסכות, גמרנו. צריך להתפלל על זה. מה אתם משווים עכשיו לידי? אתה מאמין, זה יכול להיות. חרתיים פורים, יומיים. מי שלא מאמין, הוא כופר. לא מחרתיים, עכשיו אם השם רוצה, עכשיו תזרקו את המסכה לפח. מה הקשקושים האלה? מה אנשים? לא, אתה צריך להבין, זה קורונה. תגיד, אתה מטומטם? אני שואל אותך שאלה, במצרים שהיה מכת קינים, אתה האמנת שמשה רבנו אמר, פה זה ייגמר, זה ייגמר? פתאום אין קינים, אתם מבינים? אבל המצרי כולו קינים, בגב, ברגליים, בצוואר, בעיניים, איפה שאתה לא מדמיין, וכל קינה אומר חז"ל בגודל של שועית. זה קרציות של כלב, זה לא קינים. זה הוא נכנס לך בתוך הבשר. אתה צריך לחפש אותה בפנים, להוציא אותה עם, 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 עם סטלבנד. להוציא אותה. איך ייגמר פתאום? בשנייה שמשה רבנו אמר שזה ייגמר, פלק, אין קינים. איך זה יכול להיות? אתה שואל שאלות? איך יכול להיות שמים יהיו דם? אתה כן מאמין? אבל אתה לא מים בצבע אדום, אל תתבלבלו. דם, עם כל תכונות הדם. אם היה בנק הדם, היה לוקח את כל המים של מצרים, לקחת אותו לבנק הדם. איך נהיה פתאום צפרדים, פתאום אין צפרדים? איך צפרדיה קופצת לתוך האש ולא קרה לה כלום? את זה כבר כן הבנת? איך בכורות במצרים מתים? מה אנשים מבלבלים את השכל? איך יורד מהשמיים אש וברד, אש ומים ביחד ולא קורה שום דבר? הם ביחד.
ראיתם פעם דבר כזה? אש ומים? אש מתלקחת בתוך הברד. אפשר או אי אפשר? אי אפשר! אפשר! לא ייפלא מהשם כל דבר, מה אתה מבלבל את השכל? רבותיי, אנחנו חיים בלה-לה-לנד, קוראים לזה היום. אנשים לא נורמליים. תגיד לי, אם השם הביא את הקורונה לעולם, הוא לא יכול לקחת אותה? למה הוא לא לוקח אותה? כי אנחנו עדיין לא ילדים טובים. אבא עדיין כועס. החבר'ה פה עדיין לא יפנימו. מי זה החבר'ה? אני גם. כולנו באותה סירה. כולנו לא בסדר. בואו נפסיק להסתכל על שטויות, נפסיק להאמין בבלבולי מוח. ודאי שצריך לעשות השתדלות שלנו, לך תתחסן, תתחסן, הכל בסדר. להאמין שזה יביא את הישועה. בלבולי מוח. מוטציות, פוטציות, זה לא דבר שאתה יוצא בכלל. מה אתה חושב שמה? שאתה משחק עם חברים שלך? הקדוש ברוך הוא אמר לטיטוס, תשמע, אני אקרא אותך. אתה הלכת, עשית חורבן בבית המקדש, אני אקרא אותך. איכשהו עלה לים, הקדוש ברוך הוא הביא לו שערה. מה אומר המטומטם הזה? עוד טומטם חולה גאווה. הוא הצליח להיכנס לבית המקדש, בר מינן הציע שם ספר תורה, בא שם על אישה, השם בתוך קודש הקודשים שם אישה באה עליה, אתם יודעים, אי אפשר לתאר. הוא הלך קרא את הפרוכת של בית המקדש, ירד ממן אדם, מה המטומטם הזה אומר? כנראה, טומטם, כנראה הוא הרג את עצמו. טומטם לגמרי, אתם מבינים לאן בן אדם מגיע איזה מטומטם? הוא מרגיש כוח, הוא מתחיל להרגיש... אני ואפסי, כוחי ועוצם ידי, בואי נע, אני טיל. פרעה אומר לי יהורי ואני עשיתיני, הוא עושה את עצמו אלוה, אמן עושה את עצמו אלוה. חירה מלך צור אומר, אלה על במותיה ודמה לעליות. בואי נע, כל אחד מהם מרגיש בעל הבית, מה הולך כאן? אנשים מאבדים את השכל. אומר לו הקדוש ברוך, אומר טיטוס בים למלאכים שלו, אומר לכולם, נראה לי שהוא יש לו כוח רק במים. שם הרג אותם במבול, את מצרים הצביע במים, כנראה רק במה יש לו כוח. אמר, יש לך כוח רק במים, אה? כאילו הוא אומר, תראה את המטומטם הזה. צאצא ליבשה, בר עלי, צא החוצה. אמר, אין שערה, צא החוצה. הוא יצא מהמים, אמר הקדוש ברוך הוא, תגיד לי המטומטם, אתה חושב שיש זמן בשביל דפקט כמוך? תעסק איתך בכלל, אתה לא נורמלי. אני אפילו לא מביא מישהו מיוחד בשבילך. יש פה איזה יתוש וזה בריאה קלה, אני לא רוצה להטריח מישהו גדול מדי. יש לי בריאה קלה בעולמי, קוראים לי היתוש. אני אגיד לו לבוא לבסות לך ביקור בית. היתוש נכנס לו באף. בהתחלה הוא לא הרגיש כלום. עשה כמה אפצ'י והכל בסדר. אבל היתוש בינתיים תמיד מתמקם, סידר את הרעיתים שם, הכין לעצמו את הבית טוב, סידר את המקרר במקום, את זה, את המכונת כביסה, סידר את הבית. ואחרי זה הוא יוצא לאכילה. מה הוא אוכל? את המוח של החמור הזה. המוח של טיטוס. אמנם המוח שלו מסריח, אבל מה לעשות, זה מה יש. אז הוא אוכל את המוח של טיטוס. פתאום, אתם לא רוצים לדעת, שלא תדעו בחיים שלכם מה זה ניקור במוח. מישהו פעם הרגיש כאבי שיניים בשן העליונה שזה דופק פה, זה אפילו לא בדיחה. אוכלים לבן אדם את המוח, זה שלא נדע, אי אפשר לתאר את זה. איי, הוא נותן צעקה, כל הארמון הולך להתפרק. אם יתוש הוא לא מתמודד על טומטם. בריאה קלה. למה נקראת קלה? היא מכניסה, לא מוציאה. אכל לו את המוח. אכל לו את המוח. היה שומע, פתאום החלזו, שומע מישהו איזה נפח דופק, אז היתוש נבהל, שתק. אמר יופי, הנה מצאתי את התרופה. אז היה מבקש מנפח שיבוא ידפוק לו בבית. פום, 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 פום. שהיה מביא יהודי, לא היה משלם לו כלום. היה אומר, אני לא משלם לך, לגוי היה משלם. היה אומר, למה? מה לגוי צריך לשלם? אומר, אתה יהודי, עצם העובדה שאתה רואה אותי, שאני שונא שלך, שאני סובל, זה התשלום שלך. ואיזה דופק, פעם, פעם, היתוש התרגל לקצב, תחיל לרקוד דעסה. אחי בנתמן. תחיל לנקר לו את המוח, עם הטיפוף לא עזר לו כלום. בסוף, אכל לו את כל המוח, מת טיטוס. יש לקדוש ברוך הוא זמן להתעסק עם טמבל? כמה אוכל, תגיד לי. כך יתוש יאכל לך את המוח. אני אומר שטיטוס עוד היה שווה משהו. אתם יודעים למה? יש אחד שמאמין בשם. הוא יודע שהשם נמצא והוא מדבר איתו. הוא עדיין מדבר איתו, הוא אומר, מה, יש לך כוח רק? הוא עדיין מאמין. המלאק זה אחד שאומר, אמר נבל בליבו אין אלוהים. אתם יודעים מה הכי מרגיז בעולם? מישהו, שאתה רב איתו, אז הוא עוד שומע אותך. אז יש לו עניין. שהוא מתעלם ממך זה הכי מעצבן. הקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול את המלאק, הוא לא מתייחס לקדוש ברוך הוא. רבותיי, פעם עוד היו אנשים שהאמינו בשם וכביכול נלחמו איתו. היום זה נהיה אתאיסטים, אנשים לא נורמליים. הם לא רוצים לדבר עם השם בכלל. אומר, שבור, אתם יודעים מה? אתם לא רוצים לדבר איתי? אין בעיה.
לטיטוס שלחתי יתוש, שעוד רואים אותו. אני שולח לכם, חס ושלום בר מינן שולח, נגיף כזה, שזה אפילו לא חיידק, זה וירוס. זה אפילו אין לו חיות, אין לו חיים משל עצמו. הוא בסך הכל נוסע בתאים של הגוף שלך. רבותיי, זה משהו מיקרוסקופי כזה קטן, מפרק אנשים לחתיכות, מפרק מדינות. יעצר את העולם מלכת, זה פשוט לא להאמין. אתם מתגאים? רגע, אתם שכחתם שאני פה? מה? מה זה השבת? התחלתם להשתגע יותר מדי. אינסטגרם, שטויות, מלא זימה, מלא ניוף. אין לכם מסיבות, אין לכם חתונות, אין לכם מפגשים, אין לכם לחיצות ידיים, אין חיבוקים, אין כלום. הרחקה, סגרים, חיים לא נעימים בכלל, ילדים בבית, קטסטרופה! אתם רוצים לגשת אליי? כדאי לכם. לא? תהנו. אתם שנה שלמה כבר ככה. שנה שלמה, רבותיי, שנה שלמה, שנה שעברה בפורים, זה התחיל ככה. פה נדבקו בבית כנסת הזה, זה היה ההתחלה של ה... מה אנחנו רוצים מעצמנו? מה אתם חושבים שמישהו יכול? אתם יודעים מה אומר הנביא? אומר הקדוש ברוך הוא, אם לא תשמעו בקולי, אם לא בחמה שפוחה ובקצף גדול אמלוך עליכם, אני אמחה אתכם, עד שאתם תענו לי. מה אתם חושבים? מי אתם משחקים? אנשים חושבים, מי משחקים? חבר שלהם? אמי! גדולי דור מדברים, מזלזלים בהם. החולדאי הזה, החולדה הזה בתל אביב, שם הודעות עם הרב קניאסקי שהוא צוחק עליו. תגידו לי רבותיי, זה בנאדם נורמלי? מה זה חבר? תגיד, אתם נורמליים? אנשים איבדו פה שכל אנוש? מה הולך כאן? ערבים, גויים, אינדיאנים היו רועדים לשמוע שמם של גדולי דור. מרן הרב עובדיה היה אומר למלך סוריה מילה, לנשיא של סוריה אסד מילה, היה מתעלף. מתעלף! תארו לעצמכם, נשיא סוריה... אני פעם הייתי בבני ברק. הייתי גר שם. נולדתי שם וגרתי שם, עד שעברתי לפתח תקווה. הייתי בירך בגיל... זה היה משהו מפני 30 שנה. הייתי בגיל 20 אולי, 22. רחוב חזון איש. כולו היה מפוצץ. אני אומר לכם, היה שם איזה, לא יודע, קרוב לחצי מיליון בני אדם. הגיע הרב של... הרב מסאטמר הגיע, מארצות הברית. הוא נוסע באוטו, לאט לאט, ואנשים על המרפסות, על זה רק לראות את הפרצוף שלו. ואני הייתי ככה... התעלפתי, מה שנקרא. עמד לידי, בדיוק, כשעמדתי ליד החלונות רבה של, של החנויות, בשביל לא נעימה איך, ככה נסתכל מרחוק, היה מישהו עם אופניים, זקן, עיראקי. אני באמת מתרגש. אמרתי לו, למה? איך אני לא אתרגש? הוא אומר לי, זה אתה מתרגש? וואלה, אני הייתי במצרים. הוא אומר לי, אני הייתי שם. הרב עובדיה הגיע לשם. הוא אומר, כל הגויים סגרו את החנויות. כל החנויות סגורות, הכל נהיה חג. הרב הולך ומיליונים של גויים עוברים לידו ומנשקים לו את היד. אתם מבינים על מה? אומר לי, זה? אומר לי, זה לא בדיחה אפילו. אומר לי, אתה יודע איך גויים מכבדים את הרב עובדיה במצרים? הרב עובדיה סיפר, הוא הגיע למצרים, אמרו לרב שמוברק שם רוצה לעשות... שמצרים מוברק רוצה לעשות... רוצה לעשות כביש על קברי ישראל. הרב ניגש אליו, דיבר איתו. זה היה מאוד לא פשוט, זה היה מלא כסף לעקוף את זה. אמר לו הנשיא, אני עושה מה שאתה אומר, הרב. היה מנשק לו את היד. הרב בירך אותו באריכות ימים ושנים. הוא אומר שכל מה שהוא בירך ימים זה בגלל הברכה של הרב. אתם לא מבינים, מלך ספרד, איפה שהרב היה הולך, היו יורדים על הארבע. צריכים לקרוא קצת, לראות מה היה, זה מטורף. הערכה שלהם זה משהו לא נתפס, כי הם יודעים מזה חכמי ישראל. אתם יודעים מה הכי עצוב? שאצלנו עושים, היהודים באים וצוחקים על כל קדושי ישראל, על מרדכי ועל משה ועל מי שאתה לא רוצה, שם ירחם עלינו ועל נשמתנו. חרצופים וכל מיני, וכל זב ומצורה מרשה לעצמו לדבר על גדולי ישראל, ואתה עומד מהצד ואומר, ריבונו של העולם, מה הולך כאן? מה הולך כאן? מרדכי היהודי?
על הראש של כולם. והוא מצווה מה לעשות. והוא אומר מה לעשות. אומר להם, חבר'ה, אחשוורוש עושה סעודה, זה לא בשבילכם. אל תבואו לשם. אסור לכם להיות שם. מדרש רבה אומר שהוא הביא לשם פרוצות כדי להכשיל אותם. אתם לא באים לשם. זה מה שגויים עושים. אבל יש כאלה שיש להם חשבונות. נכון, הרב אמר, אבל אם אנחנו לא נלך, אתה יודע מה יקרה, הם עושים פלפולים. אז אחשוורוש יכעס שלא הגענו. מי אחשוורוש רואה את הפרצוף שלך, אתה מעניין אותו? אז אחר כך יהיה לנו צרות איתו. ראו את המן עובר ברחוב, הגאוותן הזה, והוא שם לו פה צלם, וכולם השתחוו לו, כולם משתחווים. אבל יש אחד שלא רואה אף אחד בעיניים. הוא פשוט עומד, לא, מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. מה נראה למראית העין? מרדכי עשה את כל הצרות. בגללו הרבה יהודים לא באו למשתה של אחשוורוש. לכן אחשוורוש כועס עלינו. בגללו המן נדלק עליו שהוא לא השתחווה, ואז באמת הוא התעצבן. וימלא המן על מרדכי חמה. ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את המרדכי, ויבקש המן להרוג את כל היהודים. אז מה הוא עושה? הולך לאחשוורוש. ואחשוורוש שונא את היהודים, אומרת הגמרא, יותר מהמן. משל בעל התל ובעל הבור, הגמרא אומרת, מה זה משל בעל התל ובעל הבור? אומרת הגמרא, משל, אחד היה לו תל בחצר שלו, בור. אחד היה לו בור בחצר שלו, אחד היה לו תל. תל, תל זה ערימת של חול. בא אליו בעל הבור לבעל התל, אמר לו, תביא לי את הבור תל שלך, נזרוק אותו בתוך הבור ונסתור. אמר לו, קח מתנה, לא צריך כסף, קח. אומר, זה אותו דבר. לאחשוורוש היה תל ולאמן היה בור. אמר, תן לי את התל. אמר לו, קח מתנה, רק תפנה לי את זה מבור. ככה, כשאמן אמר לאחשוורוש בוא להרוג את היהודים ואני אתן לך כסף, מה הוא אומר לו? הכסף נתון לך. והעם לעשות בו כתוב בעיניך. מה כולם אמרו? זה בגלל מרדכי! הנה, למה המלך שמע לאמן? כי לא באנו למשתה. ולמה אמן נדלק? בגלל שלא השתחווה. הכל בגלל הדתיים. הדתיים מפיצי מחלות. אל תשכחו את זה בחיים שלכם. אבל דתיים מפיצי מחלות. אנחנו ייצרנו את הקורונה בבית המדרש של גור בבני ברק. אנשים מטורפים על השכל שלהם. הדתיים מפיצי מחלות, הדתיים לא משרתים את המדינה, הדתיים עושים פה רק צרות, הדתיים, הדתיים, הדתיים. מישהו פעם דיבר משהו טוב עלינו? דתיים יש לנו ארגוני חסד בלי סוף, שעוזרים גם לחילונים וגם לדתיים. תראו לי ארגון חסד חילוני אחד, אני רוצה לראות אותו. זקה, יש לך את ידידים שעוזרים לאנשים בדרך. יש ארגון חילוני כזה, ידידים? אתה מצלצל לידידים, אתה תקוע עם האוטו, הם באים עוזרים לך, חינם אין כסף, הם לא מרשים לך לתת להם כסף. אתה רוצה להתקשר לארגון, תתרום כסף. מחליפים לך גלגל פנצ'ר, לא משנה איך אתה תקוע, בלי מצבר, בלי... הכל עוזרים לך, חינם. זה העבודה שלהם, זה החסד. תראו לי ארגון חילוני כזה שעובד בלי כסף, איפה? הלוואות, גמחים, בבני ברק, אין ריבית, אסור ריבית, זה איסור דאורייתא. מי נותן הלוואה בלי ריבית? אנחנו. אנחנו עובדים לפי התורה. איפה יש ארגוני חסד שדואגים לתת כסף למשפחות? תגידו לי, איפה זה קיים? רק אצלנו. איפה יש גמח כלי עבודה? מקונגו, קונג פו, קראטה, מה שאתה רוצה. הכל יש שם. קונגו, פטישון, מה שאתה מדמיין, לוקח, משאיר ערבון, לוקח את החפץ, משתמש, מחזיר, מקבל את הערבון חזרה. חינם אין כסף. גמח כלי עבודה, גמח מכשירים רפואיים, גמח מוצצים. שמעתם על דבר כזה? באמצע הלילה, הילד שלך איבד את המוצץ אחד בלילה. איפה תקני מוצץ עכשיו? אתה בא לדלת, אין אף אחד, יושנים. יש ליד הדלת מוצצים, מלא מוצצים. יש שם קופה, אומר לך שתי שקל, מוצצים בקופה. איפה יש דברים כאלה? בתל אביב בא, היה בן אדם, בא, לוקח את כל המוצצים, הולך הביתה. אנשים באים, לוקחים מוצץ, שתי שקל הולכים. יש בבני ברק. תראו לי באיזה עיר יכול להיות דבר כזה, ספסלים כאלה של הרחוב. יש על זה שקים של תפוזים. תפוזים, שקוליות, קלמנטינות, תפוחים, אפילו תותים, כל מיני סמים. יש שם קופה קשורה לספסל עם שרשרת, וכתוב שם, כל שקית 5 שקל. אנשים באים, לוקחים שקית, שמים 5 שקל. אם זה היה במקום שאין שמירת שמיים, רבותיי, מביאים מנוף, לוקחים את הספסל, עם הקופה, עם הזה, והולכים. לא תראה, חסר שם לבן אדם שקל. למה? מאיפה הראייה שלי? למה הוא ממשיך לשים עוד ועוד ועוד? אם גונבים אותו, הוא לא ישים. זה ממשיך להיות אותו דבר. אין לכם מושג כמה כסף מסתובב בעיר בני ברק, רק בחסדים. אין לכם מושג בפורים? בכלל אין לכם מה לדבר. אנשים זורקים 10,000, כך, כך. נותנים, נותנים. אתם לא מבינים, רבותיי, אין דברים כאלה בעולם, אין דברים כאלה. למה מראים רק את השחור אצל הדתיים?
למה? והשחור שממציאים גם. יש רע. בכל מקום יש משהו לא טוב. אבל תחפש לראות את הטוב, אח שלי, אתה תמצא מלא. תמצא מלא. איפה ארגוני החסד של ארגון תמר שהולכים בשבת והולכים בבית חולים, מחלקים לאנשים ערכה, אוכל לכל השבת, יין לקידוש, נר להבדלה, סעודה ראשונה עם חלות, סעודה שנייה, סעודה שלישית, שתייה, חטיפים. אין משהו שהם לא חושבים עליו. לכל מי שהם רואים הם נותנים. מה שאתה רק מדמיין, איפה הארגונים האלה של ההצלה, הצלה? כמה אופנועים, כמה כסף אנשים תורמים, מחוללי חמצן עכשיו, יש לכם מושג כמה כסף היה התרמות עכשיו? מיליונים! מיליונים! למה אף אחד לא מדבר על זה, ריבונו שלו? למה אף אחד לא פותח את הפה שלו? אנחנו רק רעים! טוב, מה לעשות? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד, למלך אין שווה להניחם, אלה עלוקות, אלה רק אוכלים שוטים, אלה פרזיטים! למה פרזיטים? מישהו עושה את מה שאנחנו עושים? מישהו משרת את המדינה כמוני, אני שואל שאלה. אתם יודעים כמה אני משרת את המדינה הזאת? לא בשביל לטפוח לעצמי על השכם, רק בשביל להראות לאנשים שמבלבלים את השכל. אתה משרת את המדינה, אח שלי, אם תעשה עשירית ממה שאני עושה, אתה לא תישן בלילה. ואני לא בא להתגאות חלילה, אני בא לספר לכם, רבותיי, אני יום ולילה סביב אנשים. אף אחד לא משלם לי. ולא כלום, אני פה בעיר יהוד, נמצא פה כבר 30 שנה פה בשיעור, לא קיבלתי פה שקל בעולם, בחיים לא הכרתי מי בעירייה, לא יודע איך קוראים להם, לא התערבבתי עם אנשים. הייתי יושב פה עד 2-3 בלילה שלומי בית, ועד היום באים אליי, יום יום אני נמצא עם אנשים. זה יש לו בעיה כזאת, זה בעיה כזאת, ואתה יושב, ואתה... וטלפונים בלי סוף, אנשים אומרים לי, הרב, איך אתה יכול? כל רגע, אלו, אלו, וזה שולח הודעה, וזה פה, הרב, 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 אתה חייב להגיע אליי, כל אחד, אתה חייב להגיע אליי, אליי אתה חייב להגיע. אז איפה אני לא חייב להגיע? אשתי אומרת לי, גם אתה חייב להגיע. רק לה, לא נשאר לי זמן. היא רוצה לתלות אותי כבר. מה, אתה לכולם הולך, מה איתנו? הילדים שלי אומרים לי, אבא, אין לך זמן בשבילנו. מגיעים לי, אני מגיע הביתה אחרי שיעורים 12 בלילה, אני יושב ולומד עם הבן שלי ככה. אבל אני לא יכול להגיד לו לא. אבא, לכולם יש לך זמן בשביל להם לך זמן? אז מה? ואני עזרתי לאנשים שלא יהיו עבריינים, שלא יהיו מטורפים, שלא יהיו מסוממים, שלא יהיו שתיינים, שלא יהיו מדרובים. אתם יודעים כמה פה ביהוד, ברוך השם, פה ביהוד, באור יהודה, בכל הארץ, כמה אנשים היום בזכותי יש להם בית נאמן בישראל מסודר והם לא עבריינים ומטורפים. אני הצלתי את המדינה מהרבה צרות, שלא היה צריך להפעיל משטרות ולא מחבש. כמה כסף מגיע לי מהמדינה הזאת? אל תיתנו לי כסף, פחות אל תזלזלו בי. יום אחד השמיעו בטלוויזיה שהיה ערוץ 2. דיברו עליי. מה דיברו עליי? אמרו, יראו קטע שאני מדבר על מייקל גרפסון. אמרתי שמייקל ג'קסון זה כמו ג'קסון, שחותך הוא חותך את בני הנוער. הוא ככה מגלח את כולם. ואמרתי שמייקל ג'קסון זה איזה קושי אחד, מנובל, שעשה עבירות אין סוף, התעלל במי לא, ומייקל ג'קסון הזה היה כתבה, ואני לא יודע למה לא גילגלו את זה לבני הנוער, אני אומר את זה שמה, שהם מעריצים אותם, חותכים ורידים בשבילו כמו מטורפים, והוא אמר, שהוא היה עשיר גדול, הוא אמר, הלוואי והיה לי מספיק כסף לעשות עוד שואה לעם היהודי. אמרתי, למה לא אומרים את זה לאף אחד? ואמרתי שהוא נראה כמו השם ירחם, כולו מקומט ועשו לו פחחות וצבע ו700 ניתוחים, ועדיין הוא נשאר מכוער. הפך את עצמו ללבן, לבן הערמי, עשה הכל, אמרתי להם שיש לו חורים באף, יש לו חורים באף, אפשר להכניס גרעין של אבוקדו חלק, לא צבע זה. ככה אמרתי. ישמעו את זה בטלוויזיה. מה אומרת שם האישה אחת? תראו איך הוא מדבר! צריכים להשיב אותו מאחורי סורג ובריח! חבר'ה, אני דיברתי כפירה. מגיע לי סורג ובריח כי דיברתי על מייקל ג'קסון. פה הם מדברים על משה רבנו. אני מדבר על גוי, לא גר פה בכלל, שונא את העם היהודי! אני צריך לשבת אחורה סורג ובריח. תסלחי לי גברת, חוצפנית שכמוך, את יודעת מה אני עשיתי בחיים שלי, 700 גלגולים לא תעשי? אותי תושיבי מאחורי סורג ובריח בגלל שדיברתי על אחד ששונא ישראל? את לא מתביישת? אתם חושבים שאני כועס עליה? אני מרחם עליה. היא פשוט לא יודעת מי אני. היא לא יודעת מי אני. כמה עזרתי, באשכרות, במה לא? אני לא פה עכשיו חלילה לתת לעצמי פרגונים. אני רק רוצה לומר רבותיי, למה אנשים צוחקים עלינו? אני סיפרתי לכם מיליון פעם, פה בעיר יהוד, פה את העיר שנתתי את החיים שלי, עברתי ליד תיכון מקיף יהוד, פה התיכון של יד הרב טורצ'ין, עברתי שם ברחוב, דבר אתכם לפני איזה 15 שנה, עברתי ברחוב, יוצא מהבית ספר רכב,
של החבר'ה מהבית ספר, גמרו את הלימודים בצהריים, פג'ו 205, לא שכח את זה עד היום, פג'ו 205 אדומה עם גג פתוח, בפנים אוטו מלא, בנים ובנות. הם הסתובבו מסביב לכיכר, עברו לידי, כולם ביחד הוציאו את הראש, פו, דתי מסריח. מה עשיתי לכם? על מה זה מגיע לי? לא שנפגעתי. כאב לי. איך הנחו את בני הנוער לסנוע אותי על כלום? לא רק על כלום, מישהו שהיו צריכים הכי לאהוב אותו, שהכי אכפת לו מהם, שאם יום אחד להם יהיה צרה, או להורים שלהם, הם מגיעים אליי. אז למה זה מגיע לי? כי בתקשורת חינכו אותך בהסתה פרועה נגד כל מי שנראה כעובד אלוקים? כי מי שכל האמנים האלה למעלה והעשברושים והעכברושים האלה, זה מה שמסתובב להם בתוך המוח? רבותיי, סיפור המגילה מתגלגל, מגילה, גלגול, גלגול, מתגלגלים הדברים. הדברים עושים גלגולים ומסתובבים ומסתובבים ומסתובבים, אבל תראו מה שקורה כאן. אותה מגילה, רבותיי, ההיסטוריה חוזרת על עצמה. פעם זה היה אמן מפרס ומחר זה אמן מישראל. יש כל מיני אמנים, כל מיני עמלקים, כל מיני אנשים רעים שהופכים את הדור למוסת, לאווירה של מלחמה, לשנאת אחים. אבל רבותיי, מרדכי לא מתייאש. הוא יודע שיש למעלה בעל הבית. רבותיי, גם אנחנו לא מתייאשים. אנחנו יודעים שיש למעלה בעל הבית, ומי שהביא את הקורונה ואת הצרות, גם עלינו החרדים, אנחנו יודעים שאנחנו לא בסדר. למה מגיעים אלינו כאלה בעיות? כי אנחנו לא בסדר, זה נכון. אנחנו צריכים לחזור בתשובה, זה בטוח. אנחנו לפחות מכירים את, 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 את הטעות, ויודעים שצריך לתקן, צריכים להקות על חטא. אבל אני אומר, אחים יקרים, מרדכי מלמד אותנו, גם כשיש צרה, צריך לדעת להרים עיניים למעלה. ויזעק זעקה גדולה ומרעד מאוד. הוא לבש שק, הוא עשה צום, הוא ידע איפה הכתובת. הכתובת היא לא אחשוורוש, הכתובת היא לא אמן, הכתובת היא הבורא יתברך. אמן רוצה להרוג את כל הילדים ביום אחד, זה לא סתם, זה לא בדיחה. זה לא משהו פשוט. זה הקדוש ברוך הוא חתם על זה. חז"ל אומרים שאליהו הנביא, שמרדכי צעק, אליהו הנביא מגיע אליו, ואז הוא שואל אותו, מה? הוא מדבר איתו, ואז הוא אומר לו, תבדוק. אם החותמת של הגזרה הזאת זה בדם, או שזה ביתית. חותמת שחתומה ביתית בשמיים עוד אפשר למחוק. בדם אי אפשר למחוק. ויבקש לאבדם, אומרים חז"ל לאבדם, לא בדם. כלומר, אם ככה אפשר לבטל את הגזרה. תפילות, והפכו את העולם. ותינוקות של בית רבן יושבים ולומדים. והמן חביבי עם הראש שלו למענה. והוא הצליח להרוג את ושתי, והמלך שם את כיסאו מעל כל השרים. רבותיי חז"ל, אתם יודעים מה מלמדים אותנו? סוד מפחיד. כל המצר לישראל נעשה ראש. היו צריה לראש, כך כתוב מגילת איכה. כל מי שעושה צרות לעם ישראל, מי זה עם ישראל? עובדי השם, נהיה ראש. שימו לב תמיד, מי שרוצה להצליח בבחירות, מכה בחרדים, שינוי, 17 מנדטים. רק תכה בחרדים, אח שלי אתה גודל, הכל בסדר. היו צריה לראש. אתם יודעים למה? השם שם אותם למעלה, אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? משל, מישהו שאני רוצה לזרוק אותו, אם אני זרוק אותו מקומה ראשונה, זה לא כל כך מורגש. אני מעלה אותו לקומה 100, תן לו בעיטה, הוא יורד יפה. איזה יופי זה, זה יורד כזה, אתם יודעים. זה יפה. היי, פה אני קומה, פול מהמדרכה. צריך לראות את זה, איך שזה יורד, יש את הבח שמה, יורה, הוא מלכוש. לראות איך זה. אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? בזריזות אני מספר, אומר המדרש, משל לסוס והחמור, היו עובדים ביום ולילה, עובדים ועובדים, ורואים את החזיר הזה חוץ מכבוד המקום, בולע, בולע, רק נותנים לו לאכול, והוא כולה, כל היום לועס, והוא משמין, אומר לו החמור לסוס, תגיד לי, אח שלי, מה יהיה פה? זה אוכל ואנחנו עובדים? אלא היה מטומטם, תמתין, אתה חמור, שזה אתה חמור, תמתין לסוף. אמר לו, זה מפתמים אותו, רק שיהיה גדול בשוב לשחוט אותו. בסוף יום אחד באו, לקחו את הכיתות, חזיר צועק, הלך לעזאזל. אמרו, זה אותו דבר, השם משמין את המים בשביל לתת לו פצצה. שם את כיסו מעל כל השרים, והוא מרגיש למעלה, והוא בגויים התקלס, והתעלס, אני ואני. עכשיו רבותיי, הוא קולט שמרדכי לא יחב ולא ישתחווה, אז הוא מבקש גם כן להוריד את מרדכי. הוא אומר להם, שמעו, אני כל פעם שאני עובר ואני רואה את מרדכי,
אז אני... כל זה איננו שווה לי. כולם משתחווים, אבל זה... אמרו לו, חביבי, מה העניין שלך? תלך בבוקר למלך, תגיד לו, לתלות את מרדכי על העץ. תכין עץ גבוה 50 אמה, ותתלה אותו. הוא מכין עץ גבוה 50 אמה, ואומר המדרש, שהוא היה מודד את החבל לפי הגובה שלו. אמר מרדכי בערך בגובה שלי. אומר המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה מתאים לך? בדיוק. על העץ אשר הכין? לא! למי הכין? לעצמו. בור קרא ויחפרהו ויפול בשחת יפעל, ישוב עמלו בראשו ועל קודקודו חמסו ירד. הוא בא לאחשוורוש, ואחשוורוש לא נרדם באותו הלילה. בלילה ההוא נדדה שנת המלך, מה קרה? איזה מלך? חזן אומרים, נדדה שנת המלך מלכו של עולם. הוא לא יושן, לא ינוב ולא יושן שומר ישראל. אבל כשהמלך כביכול לא רגוע, אז גם למלך הזה הוא לא נותן להיות רגוע. הוא לא נרדם. למה אני לא נרדם? מה הולך כאן? הוא חולם חלומות בלהות. הוא חולם על אמן, שנהיה חבר של אסתר, הרי כבר היא קראה לאמן למשתה אחד, הוא היה כבר במשתה אחד, והוא מבסוט, והוא רואה שהכל הולך לו טוב, אז הוא מבקש לתלות את מרדכי, הוא רואה שהולך לו. ואבותיי, אמן הזה הולך בחצר, והמלך חולם עליו כל הלילה, איך הוא פתאום נהיה חבר של אסתר, הוא רוצה להרוג אותו. הוא אומר, תביאו את ספר הזיכרונות לפניי, אולי מישהו רוצה לעשות לי משהו. ואף אחד לא מגלה לי, כי אולי מישהו, אני חייב לו טובה. מי משרת את אחשוורוש? לא פחות ולא יותר, הבן של המאי, שמשי. הבן של המאי קראו לו שמשי. שמשי! כן, אדוני המלך. תביא את ספר הזיכרונות. מביא לו. תפתח. איפה שבא לך תפתח. הוא עושה ככה. איך שהוא פותח, מה הוא רואה? וימצא. מה זה וימצא? אוטומטית, נמצא פה. אשר הגיד מרדכי על בגתן ותרש. בגתן ותרש, עשו להרוג את המן, את אחשוורוש. מי גילה? מרדכי. למה? כי הוא היה מסנהדרין, הוא יודע 70 שפות. הם היו בטוחים שהם מדברים טורסית, הוא לא מבין את השפה הזאת. הוא שמע, הוא הבין מה הם אומרים. אמר לאסתר, אסתר אמר למלך, שם מרדכי, כל אמר דבר שאומר בגבי גאולה לעולם. והוא כתב את זה, אבל לא עשה לו כלום. עכשיו, שהוא פותח, הוא קולט, איפה נפתח? על מרדכי, וזה ממש לא מתאים לו. הוא יודע שאבא שלו בדרך לפה. אז הוא סוגר חזרה, בא המלאך, פותח חזרה פה. והוא עושה ככה. אחשוורוש אומר לו, תגיד לי, המטומטם, מה אתה עושה שם? תפתח כבר, הנה, אבו, נשבור לך את הידיים שלך. מה כתוב שם? אה? ויבוקש את דבר וימצא. מה? הגיד מרדכי. אומר, מה נעשה עם מרדכי יקר גדולה על זה? הוא אומר, לא נעשה עם עוד דבר. אמר, אני מבין, הוא הציל אותי. עכשיו אין מי שיציל אותי, אומרים, המלך הזה חנטריש, לא מחזיר טובה. עכשיו בטח הוא רוצה להרוג אותי. פתאום, אומר המלך, מי בחצר? אומרים לו, אמן. אמן? 3:00 AM בחצר שלי, וואלה, באמת נראה לי רוצה להרוג אותי המטומטם הזה. אומר למלך, יבוא, ויבוא אמן. אמן מבסוט עם אווירה טובה, מרגיש טוב, בא לספר למלך כמה הוא נחשב, כי הזמין אותו למשתה, ומחר יש לו עוד משתה. ומי גדול כמו? מי כמוני, סוספוני, אני. אז הוא אומר למלך, תשמע, אדוני המלך, אומר לך כאלה לפני אדוני המלך עכשיו, תגיד לי, מה אתה אומר? מה לעשות לבן אדם, איש אשר המלך חפץ בעיקרו? מה לעשות איתו? אמר לו אמן, תשמע, ויאמר אמן בליבו, לפי יחפוץ המלך לעשות עיקר יותר ממני? משוגע, אין עוד מישהו חוץ ממך? אני ואפסי עוד. אלוה! ויאמר המן, האיש אשר המלך חפץ בעיקרו, מה יביאו סוס שרחב עליו המלך ולבוש של לבש בו המלך ונתון? בואי נה, הבן אדם הזה, המלך מסתכל, הוא קולט שהבן אדם אומר פה דברים, מה יורה ליבו? מה שמו זה אומר, מה הרקעת את סוס ואת הדבוש ואת כל... אל תפל דבר מכל אשר דיברת, מרדכי יהודי. מה מרדכי? אני באתי להגיד לך לתלות אותו. וואלה, משהו פה מסתבך, משהו תערבב לי. לא מסתדר לי בראש. אדוני המלך, לא, בבקשה, לא. אומר לו, לך מהר, אל תפל דבר מכל אשר דיברת, תעשה אותו זה, ותאמר לו, גם זה וגם זה וגם זה. והוא הולך. והוא רואה את מרדכי ליד הילדים, לומד איתם תורה, וכשהוא לומד איתם תורה, איך שהוא רואה אותם, אלפים של ילדים לומדים את התורה, הוא רואה אותם, אומר להם מרדכי, תתחבו שלא תיקבו בגחלתו של זה, אמר לו, אנחנו לא זזים ממך, אנחנו איתך. אמן, שואל את מרדכי,
במה יסקיתו? מה אתם עוסקים? אמן שואל את מרדכי, איזה סוגיה אתם לומדים? שמעתם פעם דבר כזה? אמן מבין בגמרא? תשמעו איזה אנשים היו פעם, כמה שהוא היה אמן, הוא מבין עניין. אמן יודע מה קורה פה. אומר אמן, תגידו לי, מה אתם לומדים? למה, אתה רוצה להיכנס לשיעור? מה, משוגע? אומר לו, תגיד, במה אתם עוסקים? אמר לו, אנחנו לומדים על קורבן העומר. אמר לו, כמה זה עומר? אמר לו, ועומר עשיר דעפה. אמר לו, מה? אמר לו, תדע לך, באה הקמיצה הזאת של הסוערים שלכם וניצחה 10,000 כי קרקע שיש כסף שלי. אמר לו, מה קרה? אמרתי, שאל, אני לא יודע איך להגיד לך את זה. דבר, אנחנו מחשיבים לך, דבר, מה? אמר לו, תקשיב, אני צריך לקחת אותך להלביש אותך עם בגדי המלך ושים אותך על הסוס. מה? הוא הולך לבוש שק. למה? מה הוא ככה המלך אמר לי לעשות? מה עוד שמה נשמה, אני נראה לך שאני יכול לבוא ככה בגללך עם מח שמך, אני עם לבוש שק, כל הגוף שלי פצעים, לא התקלחתי שבועיים, יש לי כבר קינים בגוף, השיער שלי לא הסתפרתי בגללך כבר מלא זמן, צריך להסתפר, צריך להתקלח, אפשר ככה ללבוש על זה את כל זה, מה זאת שאני ראה אבל? טוב, בוא נלך להסתפר. אסתר ציוותה את כולם, כל המספרות סגורות, כל הבלנים בבית המרחץ לא עובדים. אמרו לו, שמע, הכל סגור. אמרו, סגור, סגור, תספר אותי אתה. אני? אמר לי, ספר אותך. מה אתה מחרטט? אתה היית ספר של כבר קרצום 30 שנה, מה אתה בבית תמרה? יאללה, יאללה. לקח אותו, סיפר אותו. אחרי תספר אותו, אמר, שאני צריך להתקלח. הולכים למקווה, למקווה, אתה מחץ, הכל סגור, הכל סגור. אומר לו, בוא, אתה גם היית בלן, אל תשכח. לקח אותו, מרדכי אמר לו, תשפשף לי פה בגב, חזק, חזק, קצת ימין, קצת שמאל, קצת למטה, כן, כן, חזק עם משהו מגרד. בקיצור, רבותיי, מרדכי עושה ממנו סמרטוץ רצפה. הבן אדם בא לו למות. הם יוצאים מהחוצה, אמר לו, עכשיו תלביש אותי, אני זקן, מה אני יכול לתלבש לבד? כן, יד ימין, יד שמאל, כסגור לי את הכפתורים, אני לא זז. מלביש אותו כמו חתן, שם לו את הכתר, ומרכיב אותו על הסוס, אומר, אני חושב שאני יכול לעלות על הסוס? אני מרוב צומות בגללך עם מח שאימך לא יכול לעזוז, כל הגוף שלי כואב. איך אני אעלה? אני לא חתבתי לעלות, בוא תתכופף על ארבע, ואני אעלה לך על הגב, ככה. בא מרדכי, אומר המדרש, עלה, נתן לו אחד ככה, פעם, נתן לו אחד. אומר לו, אמן, איי, מה, לא כתוב אצלכם פסוק? אומר לו, איזה פסוק? אומר לו, כתוב בנפול אויביך, אל תשמח ובקשתו על יגל ליבך. אומר לו, לא, כתוב, ואתה על במותם ותדרוך עם מה עצמת. שבר לו את הגב, זה מסכן, לא יכול לקום. מרדכי יושב על הסוס, אומר לו, עכשיו תמליך אותי בעיר ותצעק. עכשיו הוא הולך, ככה יעשה נעיש. אומר לו, אף אחד לא שומע, אדם טומטם, דרים את הכל. חזק, תשמעו כולה. הוא הולך ברחוב, רבותיי, ככה יעשה לאיש. יותר חזק, ככה, ככה יעשה לאיש. כולם מסתכלים. רגע, אמן? זה שכולם משתעבים לו מחזיק את מרדכי, זה היהודי מסק יושב למעלה? משהו פה לא הגיוני. הבת של אמן בבית, אומרים חז"ל, למעלה בקומה שלה, מסתכלת, רואה סוס, מישהו על הסוס ומישהו מחוץ לסוס. בטח מי שעל הסוס זה אבא שלה, ומישהו למטה זה. הלכה הביאה את העבית של אמיר רגליים, אתם יודעים, בזמנם לא היה שירותים. כל מה שהיה בפנים, דם, צפרדי העקידים, הרוב, כל הזבל הזה, הביאה את זה וטאק, איך שהוא עבר שפחה על הראש של מי? של זה שמחזיק את הסוס מקדימה. אמן מקבל עכשיו מקלחת של בר מינן, צועה, אל תשאלו. כולו מסריח, הוא מרים את הראש, בת שלו קלטה שזה הוא, קפצה מהחלון, מתה. בשביל זה כתוב, ואמן התחף אל ביתו אבל וחפוי ראש. אבל על ביתו שמתה וחפוי ראש על הסירחון שהיה לו. עכשיו הוא רוצה להתקלח. איך שהוא בא להתקלח, באים, מושכים אותו. המלך קורא לך מיד להגיע למשתה. רכו, אין להתקלח, המלך לא יכול לחכות. לקחו אותו מסריח כולו, תראו לעצמכם רבותיי, בן אדם ככה בא, למפגישה עם המלך. המלך יושב, איזה ריח הזה ימח שמך. מה כתוב שם? ומלך יצא אל גינת הביתן, הלך לנשום, הוא הולך, הוא יכול לנשום, מסריח. מה ממך שמך, מה אכלת, מה שתית, מה עשית? מה אתה עושה? אתה לא נורמלי? מה זה הריח הזה? הולך למות. בקיצור, שם בסעודה, אסתר מגלה למלך. מה היא אומרת לו? נמכרנו אני ועמי, להשמיד, להרוג ולאבד. ואילו לעבדים ולפשפחות נמכרנו, החרשתי, כי אין הצער שווה בנזק המלך. ויאמר המלך לאסתר, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות, כן?
שצר ואויב המן הרע הזה. היא מצביעה על המן. המלך קם בחמתו משתי גינת הביתן, הולך לאן? לנשום אוויר. איפה הוא נושם? בגינת הביתן. אחשוורוש יש לו שם גינה, אין צמחים כאלה ביקום, אין דברים כאלה. הוא עשיר גדול. יש לו גינה טרופית מטורפת. איך שהוא יוצא החוצה, באים מלאכי שרת, אומרים חמרים חזל, בדמות של בנים של המן, וקורעים לו את כל השדה עם גרזינים. מה אתם עושים? אנחנו שומרים את הכל. מי אמר לכם? המן אמר לנו. המן אמר לכם? קיצור, זה השתבר מכל הכיוונים. מלאכי שרת בדמות של הבנים של המן. המלך בא לראות את המן בשביל לצעוק עליו, רואה אותו נופל על המיטה שאסתר עליה. עכשיו, מה זה כתוב? מי שקורא במגילה, והמן נפל על המיטה, זה פסול. צריך להגיד, והמן נופל. למה נופל? אומרים חזל נופל וחוזר ונופל. הוא היה נופל על המיטה, למה? המלאך היה דוחף אותו. עכשיו, לא נעים לו, המלך יראה אותו, אז הוא מתרומם. פעם המלאך עושה עוד פעם ככה. עוד פעם הוא ככה, עוד פעם ככה. אז בקיצור, אחשוורוש שראה אותו ככה. משהו, מה אתה עושה, טרמפולינה? מה אתה עושה פה? זה ישבור לו את העול. גם יכבוש את המלכה עימי בבית? הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו, ישר חיסו לו את הראש. מה עושים? ויאמר, אחד מהסריסים מזה חרבונה, וגם חרבונה, זכרו לטוב, חרבונה זה אליהו הנביא. אמר לי, אדוני המלך, תראה, גם בבית המן יש עץ גבוה, 50 אמה, הוא הכין כדי, שמה הוא הכין עץ 50 אמה? לתלות את מרדכי, היהודי אשר דיבר טוב על המלך. בואי נע, זה חתיכת רץ, לא נורמלי זה, איפה שאני לא מסתכל, רק צרות הוא עשה המטומטם הזה. ויאמר, המלך תלו עליו, ויתלו עליו. זה סופו. של רשע. רבותיי, זה סופו של רשע, וזה סופם של עם ישראל, ונהפוך הוא. שרשלטו היהודים ושונאיהם, אתם יודעים, המדרש אומר מה זה, ונהפוך הוא, בזה אני מסיים, ונהפוך הוא. אומר המדרש, תראה, הקוביות האלה שמשחקים בהם ששבש, זה לא משהו מהיום. זה משהו עתיק, עתיק יומין. בפרס, של אחשוורוש, זה עוד היה קיים בעוד לפני. הקוביות בנויות בצורה כזאת, המספרים הם מסודרים בצורה מדויקת. אמן הפיל פורו הגורל. הוא רצה לראות באיזה יום לעשות את הזה. מה הוא יצא לו? זין באדר. זין באדר, זה יום שמשה רבנו נפטר, אבל הוא שכח שמשה רבנו נולד ביום הזה. הוא נולד ונפטר באותו יום, שמשלים שנותם של צדיקים מיום ליום. אבל הוא הפיל פור, מה הוא עשה? לקח שלוש קוביות. זרק אחד, יצא לו אחד. זרק עוד אחד, יצא לו שלוש. זרק עוד אחד, יצא לו שלוש. אחד, שלוש, שלוש, מה זה? א', ג', ג', אגג. אגג זה המלאק. רואה המלאק? למעלה. השתבח שמו לעד. מה יש בסדר הקוביות? מתחת. מתחת למספר אחד יש שש. מתחת למספר שלוש יש ארבע. אז אחד יצא לו? שלוש, ארבע, ארבע. אז הוא עושה ככה. הוא יצא לו, סליחה, ארבע, שש, ארבע. אז הוא עושה ככה, הוא הופך לצד השני לראות מה שבצד השני. רגע, ארבע, שש, ארבע. מה זה ארבע, שש, ארבע? דוד. אז דוד למטה, אגג למעלה. אז אנחנו בסדר. אבל המטומטם הזה לא שם לב שכשהוא הפך, מי עכשיו למעלה? דוד למעלה ואגג למטה. ונהפוך, הוא. מי הפך? הוא המטומטם. תהפוך. תהפוך, אהבל. אתה תהפוך בידיים שלך, טמבל. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. תסיר לקדוש ברוך הוא את העבודה. הוא יודע לעשות את זה הכי טוב. הוא עושה את זה מצוין, להשתבח שמו לעד, לעשות נקמה בגויים תוכחות בלאומים. מה אנחנו צריכים לעשות? לחזור בתשובה, תקן את המעשים, להתפלל, לצעוק, ואשר תשאיר לקדוש ברוך הוא, השתבח שמו ויתעלה לעד. אלה ברכב, אלה בסוסים, ואנחנו, מה צריכים לעשות? שם השם אלוקנו, הם הקרעו ונפלו ואנחנו קראו את הדעת, ניצחון מוחלט. חיים יקרים, כל אחד מאיתנו יתחזק. וידע שיש לנו זכות גדולה לנפץ את מחשבתו של המן. שמה שהוא אמר לנו, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד, ישנו עם אחד, ישנו עם אחד, ישנו מן המצוות, אומרים חזל. בגלל שישנו מן המצוות קיבלו פצצה. לא לישון במצוות, לחזור בתשובה, לשמור על הכללים של התורה, להמשיך להתחזק, לעלות למעלה, למעלה, אם זה תפילין, טהרת משפחה, שבת, בקנאות רבה, לא לוותר. ישנו עם אחד מפוזר ומפורד, מפוזר ומפורד הוא אמר שאנחנו מפוזרים ומפורדים, אנחנו חס ושלום חיים בפיזור, אחד לא מסתדר עם השני, עושים בינינו במחנות, מנסים לעשות מלחמת אחים, לא! אנחנו נאמר להם לא לכל התקשורת, אני אוהב חילונים, אני אוהב כל יהודי, מה זה חילונים? אני אוהב את כולם, הלא אתה חילוני, על מה אתה שונא אותי? על זה שאני מנסה לדאוג לבנים שלך, לדאוג לך, למי?
אתם יודעים כמה הורים שרבו אותי בירי איתי בעבר, מה אתה עושה לבן שלי? היום אומרים לי, הרב, אתה הצלת לנו את החיים לבן שלי. הורים שבזמנו רבו איתי ולקחו את הילד הרב, למה עשיתי את זה? הרסתי את עצמי, אלוואי היום תיקח את הילד שלי. היום אינן לקחת אותו, הוא כבר גמור. שניים אחד מפוזר ומפורד? הם רוצים ללכלך עלינו, אז מה אנחנו עושים? מתקנים את זה בפורים. אנחנו מראים לכולם שאנחנו באחדות. משלוח מנות יש לרעהו ומתנות לעליונים. בזה אני מסיים ואומר, כל אחד שעדיין לא נתן זכר למחצית השקל, אחים יקרים, ידע, זה הזמן לכפר על נפשותיכם. לא נתת מתנות לאביונים, זה הזמן. אחים יקרים, האביונים יושבים ומצפים. אנחנו כל שנה נותנים להם כסף. יש אנשים, אתם לא יודעים, אני אומר לכם, במיוחד השנה, אחרי הקורונה הזאת יש לך אדם שאתה אפילו לא יודע, קיר מפריד בינך לבינו, שכן שלך. הוא נראה לך בשדר עסקים כרגיל, כי מחוסר נעימות, בבית שלו המקרה ריק. אנשים היום יש מצבים שלא תדעו, ואני יודע את זה. אלא הם באים, הם סומכים עליי, הם בסתר ליבם בוכים ומספרים לי. ואני בא בפורים, בפסח, שמחלקים קמחא דפסחא או בפורים או בראש השנה, מתי שיש, הוא מקבל את זה בכבוד. ואז יש להם עם מה לנשום, הם שמחים, זה קצת מרים להם את המורל. מי מאיתנו לא רוצה לדאוג לאנשים האלה? חיים יקרים, כל אחד יעשה מאמץ, וידע שצדקה תציל ממוות. צדקה תציל ממוות, זה יכול להציל אותנו ממכאובים וצרות. ומשלוח מנות, בזה אני מסיים, לדעת רבותיי, משלוח מנות הכי טוב למי לשלוח? אחד אומר לי להורים, לא, לאחים, לא, לחברים, גם לא. אתם יודעים למי? לשונאים. יש לך מישהו שאתה לא מסתדר איתו בקסח, שלח לו משלוח מנות. נשלח לו רן עכברים או נשלח לו? אתה בקק אתה, לא, שלח לו. שילחו מנות לאין נכון לו. אתה יודע מי שולחים? למי שאתה לא מסתדר. ואז הוא, יא, הוא שלח לי משלוח. יא, אחבה ורעות. אני אומר היום לצערנו, רבותיי, אנחנו מאבדים את המטרה. המשלוח מנות בא לגרום לאחווה ורעות. אז מה, בא בן אדם, הולך עושה משלוח מנות כמו ספינת שודדי ים. כזה מביא איזה סלסלה כמו ספינת שודדי ים, ממלא אותה בלבונבוניירה וליקירים, ואת תשאל, וצלופנים, וכל מיני ניירות מסובבים, ואת תשאל, זה נראה כמו חללית, אתה יושב בפנים, אתה מגיע לירח. מה זה אמור לעשות? לעשות בינינו אהבה. זה ששולח את המשלוח מנות, יושב ומצפה. בוא נראה מה הוא ישלח לי הקמצן הזה עכשיו. איבדנו את המטרה, הוא שלח לו משהו יותר קטן, כן לו. זה בן אדם זה, תגיד לי, תראה מה שלחתי לו, הוא שלח לי. אל תשלח ואל תעשה טובות. רבותיי, משלוח מנות צריך לשלוח לא בשביל לקבל חזרה. אני שולח, אני לא רוצה כלום. כך! ואם קיבלת ממנו אפילו דבר כזה קטן, אחסן מן בלש, בזל ששלח את זה, לא חייב לך כלום. כל אחד מאיתנו יבין, המטרה צריכה להיות מטרה אמיתית של חיבור. בעולם יעזור לנו על דבר כבוד שמו. נזכה באמת רבותיי להתחזק בתורה, ביראת שמיים. נזכה שלכל עם ישראל יהיה אור במושבותם. עשי אותנו, הקדוש ברוך הוא מאפלה לאורה, משעבוד לגאולה. כמו שעשה ניסים לאבותינו בימים הזמן הזה, עשה עמנו ניסים ונפלאות. ויראינו בקץ הפלאות, אמן, כן יהי רצון.